בשם כל אוהדי הפועל באר שבע. אז קודם אליניב, ברוך הבא, אני חושב שזו החתמה גדולה. מעבר לזה שאנחנו לוקחים קודם כל שחקן בשיא היכולת שלו, פיזית, מנטלית, שחקן שהמשקל הסיגולי שלו יהיה מאוד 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 גדול, אז לפני הכל הוא באר שבעי. כולנו מדברים על הרצון שלנו לבוא ולהביא שחקני בית, אז אין יותר טוב מבחינתנו להביא שחקן במקום הנכון, בזמן הנכון. אני בטוח שאין פה קוסמות, אבל יניב יבוא וישדרג את המקום הזה. אנחנו כולנו נעזור לו ברעיון, בחזון, לבוא ולהציב קבוצה טובה, חזקה, אטרקטיבית. ובאמת, קרדיט גדול מאוד לאלונה שהצליחה להביא אותו. רצינו אותו כבר הרבה זמן, וסוף סוף התאפשר לנו. הילד חוזר הביתה, ואין כמו בשבילנו הבית. אני חושבת ש... מאז שאליניב הצטרף, אני יכולה לומר לכם ברמה האישית שמעבר לזה שהוא שחקן מצוין, הכושר המנהיגות שלו, האכפתיות שלו, המחויבות שלו, אני גם מדברת איתו, מתייעצת איתו, בן אדם מדהים, אין לי ספק שהוא יתאקלם באופן נהדר, אין לי ספק שיהיה לו ערך מוסף בכל מיני רבדים נוספים, אין לי ספק שגם אחרי שהוא יסיים 3 שנים נהדרות, הוא יהיה חלק מאיתנו. אנחנו באמת צירפנו בן אהוב למשפחה שבאמת חיכתה ורצתה אותו, ואני יודעת שהוא עשה מאמץ והיו לו הצעות יותר טובות כלכלית מבחינתו, ועדיין הוא רצה לחזור הביתה. יש לזה משקל מאוד חשוב מבחינתנו. הוא מאוד רצה להחזיר לקהילה שלו, לתושבים של העיר המופלאה הזאת. הוא לא שכח מאיפה הוא בא, ואנחנו שמחים לקבל אותו. אני בטוחה שהוא יצליח, וזהו, באמת, אושר גדול בשבילנו. תודה רבה. אני רוצה לפנות ליניב. אחרי שדיברנו, אני ואלישה ביום שישי, הגענו להחלטה שסרט הקפטן, אנחנו רוצים להעביר את זה לליניב. זה כבוד גדול שליניב חוזר הביתה. הוא מודה לחיקוי להמון שחקנים צעירים שגדלו פה. ושיהיו פה בעתיד, הוא כן יכול לשמש אותם ולעזור להם בעתיד, וחלק מהחלטה המשותפת שלנו בתור מועדון ושלי אישית זה לתת לי בצייר את הקפטן. אני מקווה שהוא יאשר את זה. שיהיה לו בהצלחה. אביה פה ככה הפתיע אותי באמת עם סרט הקפטן. כמובן שאני אשמח לשרת כקפטן, זה הבית שלי פה, מקום שגדלתי בו. באמת, אני חושב שהמועדון הזה עשה מאמצים, אני יודע כמה מאמצים גדולים, בשביל שאני אהיה פה. ובאמת הגיע למקומות שהוא לא היה מגיע אם לא היה רצון כל כך גדול. וכשראיתי שלמועדון יש רצון כל כך גדול, שאני באמת אהיה חלק, וגם לי היה רצון מאוד גדול להיות חלק, אז כל הפערים הצטמצמו. ואני מאוד מאושר להיות פה היום. אני גם מסתובב פה בעיר ורואה את הרעב שיש פה לאוהדים ולאנשים ולרצון באמת שהעיר הזאת תשמח קצת. כדורגל פה הוא חלק חשוב מהעיר. האוהדים כאן זה הכוח הכי גדול בעצם של הקבוצה הזאת, ומבחינתנו השחקנים אצטדיון מלא זה בדרך כלל 3 נקודות. רוצים לעשות את הקבוצה הזו יותר טובה. אנחנו רוצים לשחק כדורגל יותר אטרקטיבי, כפי שיכולנו לראות במשחק האחרון. ושחקנים טובים, תמיד המאמן צריך למצוא להם את המקום. ויהיה לנו אליני, ויהיה לנו גבאי שעשה סיומת מצוינת, ויהיה לנו מאור, ויהיה לנו עוד הרבה מאוד שחקנים שיש לנו בחלק הקדמי מאוד מוכשרים, מבלי להזכיר את השמות שלהם. אבל אנחנו נמצא את התיאום ואת הבלנס, לעשות לנו איזשהו מערך מאוד מאוד גמיש, כדי שתהיה לנו קבוצה יותר חזקה משנה שעברה. כל אחד נמצא בנקודה אחרת בחיים שלו, בקריירה שלו, בגיל שהוא חזר. כל אחד עושה את ההחלטות שלו. אני מבחינתי שלם ב-100% עם ההחלטה שלי.